ראשון שלבד יושב וכותב למכתב על כל הדברים שהיו כל מה שקרה בדיוק אותיות מופיעות על הקיר אני הפחד נעים להכיר הדמויות אוהבות לשחק זזות כאן בבית הרק הרק ואת את לא יודעת כמה ממך ניסיתי להסתיר את כל הסיוטים בלילה זרחות ודם על המדים את לא מבינה כבר למה אני מזמן כבר לא אני תמונות רצות מאותו לילה דמעות כאב של לוחמים